את היית נכנסת למחלקה עם חיוך, ויוצאת עם חיוך. בהתחלה חשבנו שאת לא בסדר. אחרי זה הבנו שזאת את. למה? כי באותו זמן שאת היית נרשמת לטיפול, כל הבנות היו אומרות, אנחנו לא רוצות להירשם עם המצחיקה. הייתי מנסה לעשות להם קצת שמח. אז הנה הסוד שלי, קחו את זה איתכם, תעבירו הלאה למי שצריכה. אני אומרת שרק בשביל זה שווה שאני הגעתי לכאן. 3 דברים פשוטים. רגע, מירי. כן. אם כבר סיפרת, רוצה לבקש שתברכי אותו ברפואה שלמה. אוקיי, אז שאני אסיים, שיש לזה כוח. עכשיו, אז מי שברך אמותינו שרה רבקה רחל ולאה יברך את אסתר בן נג'יה. אלמה מחבורי עולם, אל נרפנה לה, אל נרפנה לה, אל נרפנה לה. זכות הלילה הקדוש הזה והפרשת חלה, תתבשרי בשורות טובות. בטל מבוטל בעזרת השם. אז הנה הסוד שלי. 3 דברים פשוטים. כל אחד יכולה לעשות את זה, אבל צריך גם לדעת איך. דבר ראשון זה השמחה, שימו לב. מצאו חוקרים גדולים שכשאת שמחה את בורא תאים בריאים, והתאים המתים מתעוררים לתחייה. דבר מדהים. על ידי השמחה אפשר לנצח. דבר שני זה אמונה. מה זאת אומרת? הרי את מאמינה. לא רק אמונה בבורא עולם שברור שהיא קיימת. אני מדברת איתכם על אמונה כזאת. אני האמנתי בדמי, בנשמתי, בעצמותיי שאני אחיה. ואם מישהו אמר לי שאני לא אחיה, הסתכלתי עליו שהוא לא נורמלי. והדבר האחרון, הכי פשוט, הכי חשוב, ובזה אנחנו כולנו טובות, לדבר אליו בפשטות. הוא אבא שלך. והכיסוי ראש והחצאית לא עושה את צדיקה מאף אחד מכם. ואתם צריכות להבין שאתם הבנות שלו. ואני קורא לו אבא, כי הוא רוצה שתקראי לו אבא. איך